התהליך הראשון שאנחנו מבצעים בתהליך יצירת היין קוראים לו קראשר. בקראשר למעשה אנחנו לוקחים ואנחנו מפרידים את הענבים מהשדריות שלהם. אנחנו למעשה רוצים שיהיה כמה שפחות שדריות בתוך התהליך של היין. לוקחים את האשכול הזה, שמים אותו כאן בתוך המיכל. במיכל הזה יש לו בפנים חילזון עם כפות. הכפות האלה למעשה מפרידות בין השדריות לבין הענבים. כל התמיסה הזאת שוכבת בתוך מיכל נרוסטה למשך כ-10 ימים, כמו שאמרתי. בתהליך הזה מתחיל תהליך של התסיסה. השמרים הם למעשה לוקחים את הסוכר הטבעי שיש בתוך הענב והם מפרקים אותו. השמרים אוהבים לאכול את החלק מסוים מתוך נוסחת הגלוקוז, ואז למעשה ברגע שהשמרים מפרקים את הגלוקוז אנחנו מקבלים אלכוהול. ככל שרמת הסוכר ההתחלתית שיש בענב יותר גבוהה, ככה אנחנו צופים לקבל רמת אלכוהול יותר גבוהה ביין הסופי. לאחר שמסתיים התהליך של התסיסה, אנחנו נותנים לתמיסה טיפה לשקוע, ואז אנחנו למעשה עוברים לשלב הבא, שהשלב הבא הוא סחיטה. אנחנו לוקחים הדלי הזה ומעבירים אותו לפרס. הפרס למעשה מסחטה. ניתן יהיה להתחיל לראות עוד מעט את זרימת היין מקצה הפרס. זה מיכל נרוסטה שבו ישי היין בחודש ובחודשיים הקרובים. היין אינו צלול. למעשה אנחנו נותנים לו לאט לאט לכל התרחיפים של הפרי לשקוע. אנחנו שואבים את השכבה העליונה של היין וכל המשקעים נשארים בתוך המיכל. ככה אנחנו עושים פעמיים, שלוש. עוד כ-4 חודשים אנחנו מתחילים ליישן את היין בתוך חביות, ונוצר זה מין תהליך של חיבור של הטעמים שנמצאים בתוך העץ עם החמצון העדין שחודר דרך העץ. היין מתיישן והוא מקבל טעמים, הוא נרגע מכל תהליך של התסיסה, ובערך עוד כשנה, שנה וחודשיים אנחנו נסיים התהליך שלו ואנחנו נבקבק אותו. אנחנו נעבור את הגפן.